Danke. חשבת קצר, רציתי לתל אביב, לא מה את רוצה? אבל היה טוב, תגיד. לא נורא, זה לא חוויה קטנה. תראי מה קורה איתה, תגידי 5 דקות, חכה וזהו. ייקח לך דלי מפרשת. לא נושא רעש. את הסירה שאני אומר. זה נכון. אין ספק.
מתחזק, את מוצאה יותר אנרגיה בריצה, זה בטוח. לא, עשיתי פעמיים, כמה ארוך? כמה? לעוד השרון רק? כן, רק יותר משעה בטוח מקביל, יוצא לאחוז הבטוח. שבת שעברה אחת תראה, שכחת. אם את עושה הפסקה, זה בסדר. יום אחרי יום זה לא טוב, מה זה? לא יום אחרי יום. בסדר.